לא, התעוררתי כזה מאוד מעורערת, לא יודעת מה אני רוצה. וכאילו, לקח לי הרבה מאוד זמן להתעורר בבוקר. זהו. יומה זו, איך זה בא לידי ביטוי בתנועות? כאילו, את יכולה להגיד משהו על הסיבוב של האגן, על התקופה של הידיים? הייתי צריכה לשחרר את הגוף גם קצת. תפיסה של הלילה. וזהו. יופי. יש משהו שאת רוצה להוסיף, להגיד, לשתף? לא. לא. אני אשמח לשמוע ביקורת מכם. ביקורת או פשוט שיתוף בחוויה? שיתוף בחוויה. כן, אנחנו פשוט חווים עניין של ביקורת. לי זה היה מאוד ברור. מאוד מדויק ומאוד אפילו מעורר מחשבה, מאוד אהבתי את התנועה הזאת. כן, כן מאוד, וגם ששקית נתת זמן. כן. ואפילו אמרתי לעצמי בזמן הזה שהתרוממת וירדת, נכון? כמה שברי בטן צריך בשביל המעבר הזה. כן. זה היה נראה חלק. אולי נעשה את זה אחרי זה, וקודם נעשה... אוקיי. נסיים את הסבב. קדימה. רנה, אתה רוצה?